ברוך הבא כבוד הרב. והיו חיי שרה 100 שנה ו-20 שנה ו-7 שנים שני חיי שרה. רש"י אומר במקום, בת קוף כבת קף. כלומר, כשם שכשהייתה בת 20 עדיין לא היה לה חטאים. למה? כי הגמרא מסכת שבת דף פח אומרת שעד גיל 20 לא מענישים בבית דין של מעלה. בית דין של מטה כן מענישים, אבל בית דין של מעלה לא מענישים עד גיל 20. כלומר, אדם עד גיל 20 הוא נקי מחטא. אז כך גם כשהייתה בת קוף, הייתה נקייה מחטאים. לא היה לה שום חטא, עד כדי כך הייתה הצדקות שלה. ובת קף כבת זין, כלומר ליופי. שכשם שהייתה בגיל 7 הייתה יפה, כך גם בגיל 20 הייתה יפה. יש מפרשים, הייתי שואלים, הרי היום בזמננו אישה כשהיא בת 20 היא יותר יפה מבת 7. מה דנים אותה כבת 7? אז ראיתי תירוץ אחד מביאים שאישה כשהיא בגיל 7 היופי שלה הוא יופי טבעי. לא צריכה סמנים חיצוניים בשביל להבליט את היופי שלה. אבל אישה בת 20 היא כבר צריכה להשתמש בכל מיני תכשירים, כן? עד כדי כך שאומרים שאדם נפגש עם אישה כדי להתחתן איתה, אחרי החתונה הוא לא מזהה אותה, מרוב שהיא בפגישות שמה תכשירים ואיפור וכו' וכו'. כן, אז על כל פנים זה השבח של שרה, שגם בגיל 20 היופי שלה היה טבעי. יש הרב בן ישחי אומר, מה חידוש בת קוף כבת כף? אומר, יש אדם צעיר יש לו מעלות מסוימות ואדם זקן יש לו מעלות מסוימות. אדם כשהוא צעיר, יש לו מזג חם, הוא כולו נמרץ, אוהב לפעול, אוהב לעשות דברים חדשים, אוהב לחדש עניינים. רוב הגאונים הגדולים בעולם שהמציאו כל מיני המצאות וכל מיני עניינים, זה כשהיו בגיל צעיר. למה? כי אדם צעיר הוא מחפש להפוך את העולם, לחדש דברים שלא היו. אבל מצד שני, אדם צעיר הוא פזיז, עושה הרבה דברים בפזיזות. אבל אדם שהוא זקן זה הפוך. מצד אחד כבר אין לו את הכוחות של הלימוד כמו שהיה בגיל 20. אבל מצד שני הוא יותר מיושב בדעתו. כמו שהגמרא אומרת, זקני תלמידי חכמים, ככל שמזקינים דעתם מתוספת עליהם. כלומר, יש תלמיד חכם כשהוא צעיר, אין לו יישוב הדעת, הוא עדיין חם, ממהר להקשות, ממהר לפלפל, אבל כשהוא מזדקן, הוא יותר מתיישב בדעתו. ראינו כמה וכמה גדולים כשהיו צעירים פסקו איזה כמה הלכות, וכשהיו מבוגרים יותר התיישבו יותר בדעתם וחזרו בהם מה שפסקו בצעירות. זה המעלה של הזקן כלפי הצעיר והצעיר כלפי הזקן. זה נכון לומר שבגיל מבוגר יכולת ללמוד פחות טובה. נכון. אני מרגיש את זה ככה. ודאי. סוגיות מורכבות, היה קל עכשיו סוגיות מורכבות. נכון, זה... נכון. גם אצל גדולים זה ככה. גם אצל גדולי תורה, הכוחות הפיזיים וגם המוחיים, כן? הכוח השכלי הוא כוח פיזי גם. וממילא הכוחות האלו יורדים, כן? אבל מצד שני, יש לו יותר יישוב דעת בדעתו לשבת ולשקול את העניין כמו שצריך. יש מספרים שהרב שך, זכר צדיק לברכה, פעם הגיע אליו איזה עסקן לקבל ממנו עצה איך להתנהל. אז אמר לו, תשמע, אתה אדם צעיר, יש לך מעלה מאוד חשובה שאתה נמרץ ויש לך הרבה מרץ. מצד שני, אין לך שום ניסיון, אין לך שום יישוב הדעת. מצד שני, אנשים זקנים, הם אולי יש להם יותר יישוב הדעת, יותר ניסיון, אבל אין להם מרץ כמוך. אז מה נעשה? אנחנו נפסיד. אמר, תשלב את שניהם. איך תשלב את שניהם? אתה תיקח לך זקן
חכם גדול בדור, ותתייעץ איתו כל דבר בעניין. ככה תרוויח את שני הדברים ביחד. גם תפעול במרץ, וגם כל דבר תעשה על פי הוראת חכם, שיש לו יישוב הדעת כמו שצריך. יש אומרים שהגמרא אומרת במסכת ברכות, שרבי, שהוא היה עשיר גדול, כן? הגמרא אומרת במסכת גיטין דף נ"ט, שממות משה רבנו עד ימות רבי, לא היה מי שזכה לשתי שולחנות שגדולה ותורה במקום אחד. גם היה מופלג מאוד בתורה, וגם היה מופלג מאוד בעשירות. זה היה מימות משה רבנו עד ימות רבי. ורבי, הגמרא משבחת אותו, שלא פסק מעל שולחנו צנון וחזרת. זה שני ירקות שאחד מהם בחורף ואחד מהם בקיץ, ומרוב העשירות שלו יכל לספק לעצמו גם צנון גם חזרת במשך כל השנה. אומרים בשם הרבי יהודה צדקה, זכר צדיק לברכה, אומרים רמז בעניין, אומר, יש אדם שהוא כמו צנון. מה זה צנון? צנון זה דבר חריף. חריף, יש אדם שהוא, יש לו חריפות גדולה. הוא כל דבר, תביא לו איזה מאמר של חז"ל, איזה פסק הלכה, הוא ישר יקשה, תרץ, יפלפל כמו שצריך. אבל מה, הוא אין לו סבלנות. בגלל שהוא אדם חריף, אין לו סבלנות לשבת וללמוד ולחזור ולשנן את מה שהוא לומד, כן? לשנן, שאדם ישנן את מה שהוא לומד, זה דבר מאוד קשה. בפרט אדם שהוא מטבעו חריף, והוא אוהב כל דבר להמציא ולחדש, אז קשה לו מאוד החזרות. אז זה מצד אחד צנון. מצד שני חזרת זה החזרות, שאדם חוזר על כל הלימוד שלו כמו שצריך. אז בדרך כלל יש חכמים שהם טובים בצנון, בחריפות. הם חריפים, יודעים כל דבר להקשות, לתרס. מה, כשהם סומכים על זה הם לא צריכים לחזור. למה? יביאו לנו איזה הלכה, בחוכמתם הם ידעו איך לפרק את ההלכה גם בלי לחזור על הלימוד שלהם. ויש חכם אחר, לא, הוא לא חריף גדול, אבל הוא כוחו בהתמדה ובחזרה שלו. כל דבר הוא חוזר, הדור הדור, ואל תצטרך לפלדור, כן? זה פתגם ידוע שהפלדור היה מין צמח שהוא טוב לזיכרון, והוא גם מסוכן, אומרים שהוא מסוכן לאכול אותו. אז מי שרוצה פלדור, אומרים לו הדור הדור, ולא תצטרך לפלדור. הדור זה תחזור. תחזור על הלימוד שלך כמו שצריך, לא תצטרך לשום צמח ושום פלדור. אז ממילא, זה שתי חכמים שהטבע שלהם מנוגד. יש אחד חריף ויש אחד שבעיקר חוזר. אבל רבי, גדולתו הייתה שהוא שילב את שני הדברים. גם היה חריף גדול וגם היה חוזר הרבה על לימודו. וזה דבר קשה, למה? כי זה נגד הטבע שלו. אדם שהוא יש לו טבע של חריפות שישב לחזור, אז הוא צריך ללכת נגד טבעו. וזה השבח הגדול שהיה לרבי, שהיה הולך נגד טבעו. וזה השבח שהקדוש התורה משבחת את שרה אימנו. שגם כשהייתה בת 20, שכביכול הייתה נמרצת, והיה חוסר סבלנות, בכל זאת הייתה מיושבת בדעתה. וגם כשהייתה בת קוף, כן, שהייתה כבר זקנה וכוחותיה חלשים, בכל זאת הייתה מתגברת על עצמה לעבוד את הקדוש ברוך הוא כמו שצריך. זה החוכמה הגדולה, לדעת ללכת נגד הטבע של האדם. יש הזכרנו כמדומני פעם אחת שרבי מאיר אומר, כל הזוכה, כל הלומד תורה לשמה, זוכה לדברים הרבה. כן? ככה משנה באבות אומרת. למה דווקא רבי מאיר אמר את החידוש הזה? אז אמרנו שיש, מצינו ברבי מאיר שתי שבחים. יש גמרא בעירובין י"ג עמוד ב', הגמרא משבחת אותו, שמרוב חוכמתו לא ירדו חבריו לסוף דעתו. לכן בדרך כלל אנחנו לא פוסקים הלכה כדעת רבי מאיר. אפילו שהיה מופלג בחוכמה מחבריו רבי יהודה ורבי יוסף ורבי שמעון, בכל זאת בדרך כלל לא פוסקים הלכה כרבי מאיר. למה? כי מרוב חוכמתו לא ירדו חבריו לסוף דעתו. ובשביל לפסוק הלכה כמאן דאמר מסוים, לא מספיק לדעת שהוא חכם, אלא צריך גם להבין את מה שהוא אומר. אז לכן לא פסקו כדעת רבי מאיר. אז רואים שרבי מאיר היה חריף מאוד מאוד גדול. מצד שני יש גמרא מסכת מגילה מספרת שעל רבי מאיר נאמר, ואף עפיך ישירו נגדך. כלומר שהוא היה בקיא בכל התורה מילה במילה ואות באות. כן, הגמרא שם מספרת שרבי מאיר נקלע למדינת אסיה, זה כנראה באזור טורקיה שם לכיוון רומא, והוא היה באותה מדינה בחג הפורים ולא היה לו מגילה.
וישב וכתב את כל מגילת אסתר בעל פה. כן, זה מי תיקח, גם תיקח את הזכרן הכי גדול, איך יזכור את כל מגילת אסתר עם כל השינויים, את כל הטעויות, הכל הוא זכר בעל פה, אות באות, מילה במילה. זה הכוח של רבי מאיר. אז מצד אחד הוא היה חריף גדול, מצד שני גם היה זכרן גדול. זה שתי דברים שהם סותרים אחד את השני. למה? כתוב בספרים הקדמונים שבטבע האדם יש שני סוגי מוחות, יש מוח שהוא יבש ויש מוח שהוא לח, שיש בו לחות. אדם שיש לו מוח יבש, הוא כל דבר שהוא לומד הוא נחרט על המוח שלו. למה? כי המוח שלו יבש, ואז ממילא הוא זכרן גדול. אדם, אבל מה, הוא לא חריף גדול. אדם שהוא יש לו הרבה לחות במוח, הוא מצד אחד הוא יודע לפלפל כמו שצריך, הוא יודע להבין כל דבר לעומק שלו, אבל מצד שני הזיכרון שלו הוא חלש. למה? יש לו הרבה לחות במוח, כך כתוב בספרים הקדמונים. אז ממילא זה טבעים סותרים, להיות גם זכרן וגם חריף ועמקן, זה שתי דברים סותרים. אבל רבי מאיר זכה לשני הטבעים האלו. ולמה? כי זה מה שאומר לנו רבי מאיר במשנה באבות, כל הלומד תורה לשמה זוכה לדברים הרבה. אם אדם לומד תורה שלא לשמה, כן, כמו שהגמרא אומרת במסכת פסחים, שיש שני פסוקים, יש פסוק אחד אומר גדול חסדך עד השמיים, ויש פסוק אחד אומר גדול חסדך מעל השמיים. אומרת הגמרא, זה תורה לשמה וזה תורה שאינה לשמה. למה? תורה לשמה זה תורה שהיא מעל הטבע, זה תורה שאדם יכול להתהלך בה מעל כוחות הטבע, גם הקדוש ברוך הוא עושה לו ניסים מיוחדים, אז זה גדול חסדך מעל השמיים. אבל תורה שאינה לשמה, זה אמנם בסופו של דבר יבוא לשמה, אבל כל עוד שאדם לומד תורה שלא לשמה, זה עד שמיים חסדך, זה תורה שהיא לא מעל הטבע. אז ממילא רבי מאיר אומר על כל הלומד תורה לשמה זוכה לדברים הרבה, הוא זוכה לדברים מעל הטבע, הוא זוכה גם להיות זכרן גדול וגם להיות פלפלן גדול. וזה הכוח שחכמים משבחים את שרה אמנו, שהלכה מעל טבעה נגד הטבע שלה, שהייתה גם בצעירותה מתנהגת ביישוב הדעת כזקנה, וגם בזקנותה הייתה חרוצה ומזדרזת בעבודת הבורא כמו אישה צעירה. נאמר כמה דברים שקשורים לענייני שביעית. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. בית, האם יש קדושת שביעית בפירות של גוי? שדעת המבית שיש קדושה של שביעית בפירות של גוי, ודעת מרן שאין קדושה של שביעית בפירות הגוי. המנהג שלנו, זה היה הסיכום של הדברים בשיעור הקודם, שהמנהג שלנו כדעת מרן הבית יוסף, שאין קדושת שביעית בפירות של גוי. לכן אם אדם קונה פירות שהם באו מקרקע של גוי, אז ממילא הפירות האלו אין בהם קדושת שביעית, הם כמו פירות של כל השנים לכל דבר ועניין. לעניין תרומות ומעשרות אמרנו שצריך לשים לב, אם הפירות נגמרה מלאכתן על ידי ישראל, אז ממילא זה חייב בהפרשת תרומות ומעשרות בלא ברכה. למה בלא ברכה? כי לעניין ברכה אנחנו חוששים לדעת המבית, ידוע שאנחנו אומרים ספק ברכות להקל גם נגד מרן, אבל לעניין עצם המצווה חייבים להפריש תרומות ומעשרות. אבל אם הגמר מלאכה נעשה גם על ידי גוי, אז ממילא הפירות האלו פטורים גם מתרומות ומעשרות, אז אין בהם לא שביעית ולא מעשרות. ורוב הפירות שהיום באים מקרקעות של גויים, אין בהם לא קדושת שביעית ולא תרומות ומעשרות. חוץ לארץ בלאו הכי אין לנו לא שביעית ולא תרומות ומעשרות. אנחנו מדברים בארץ. אם גוי יש לו קרקע בארץ ישראל והוא גדל שמה פירות וירקות, לדעת מרן וככה המנהג, שאין בהם קדושת שביעית, לא נוהגים בהם קדושת שביעית. זה כולה חשובה שיש לנו בשנת השמיטה, שאנחנו בזה סומכים. היתר מכירה, כל היתר מכירה בנוי על דעת מרן בעניין הזה, כן? זה לא אומר שבהכרח מרן היה מתיר את היתר המכירה, כי הבעיות של היתר המכירה הן אחרות. אבל היסוד הראשון למי שסומך על היתר המכירה, זה היסוד הזה שפירות של גוי אין בהם קדושת שביעית, ובשביל זה מוכרים את הקרקעות לגוי, כדי שהקרקע תיפקע מקדושת שביעית, וממילא לא יהיה קדושת שביעית בפירות, ויהיה אפשר לסחור בהם ולהתנהג בהם כפירות של חולין. בשומרון ובבנימין, כל הערים
כן. אפשר? הגויים? כן, ודאי. אני פה בבקעה. כן. אין שום בעיה. אם זה הגוי מוכר את הפירות, וזה פירות שלו מהשדה שלו. רק עם האדמה שלו. כן. גם הוא הכיר את האדמה? עם האדמה שלו. אם הוא הזכיר אדמה. כן, זה לא משנה. זה גם. אין בזה קדושת שמית. גם הוא הזכיר אדמה? כן, גם הוא הזכיר. כן, אין בזה קדושת שמית. איך? יש, צריך לדעת שיש הרבה גדולים שסוברים שיש קדושת שביעית בפרות של גוי. ולמה? כי אמרנו שאנחנו פוסקים להלכה שאין קניין לגוי להפקיע מקדושת ארץ ישראל. הפוך, הדעה שצריך להביא ראיות לשיטתה זה דעת מרן. ובאמת הרבה קולמוסים נשבעו על זה להסביר את דעת מרן. כי פשטות מרן, הרמב״ם פוסק בפרק י' מלכות תרומות, ומרן פוסק את זה גם בהלכות תרומות מעשרות בסימן של עמוד א', שאין כוח לגוי, לקניין שלו, להפקיע מקדושת הארץ. אז בפשוט היינו צריכים להגיד שכן יש קדושת שביעית בפירות של גוי. רק מרן מחדש שלעניין שביעית אין קדושת שביעית בפירות של גוי. כן, יש לזה כמה טעמים. אני תולי בסברה עם המצווה שהארץ תשבות או שעדיין תשבות. לא, זה לא קשור אחד לשני. אם זה ארץ תשבות, אז לא משנה גוי, אז לא משנה... כן, לא, אבל זה, שאלו אותי, זו שאלה יפה, שאלו אותי את זה גם שבוע שעבר, אבל זה לא קשור אחד לשני, ולמה? כי גם אם אנחנו אומרים שהמצווה שהקרקע תשבות, כן? זה לא משנה אם זה אצל היהודי או אצל הגוי, למה? כי גם כשאנחנו אומרים שצריך שהקרקע מעצמה תשבות, לא הכוונה שהקרקע עכשיו היא מחויבת לשבות, היא אין לה דעת, אין לה תבונה. ודאי שהיא לא שובדת בעצמה. Okay, okay. מה הכוונה שהמצווה על הקרקע לשבות? שעליי לדאוג שהקרקע תשבות. עכשיו, על מי לדאוג שהקרקע תשבות? Okay. רק על ישראל שצובה על מצוות השמיטה. אבל okay. גוי שלא צובה על שמיטה, okay. אז אין לו מצווה, אז זה לא משנה. מה כן הנפקמינה עם המצווה שהקרקע תשבות, או שהמצווה שאני לא יעבוד בקרקע? הנפקמינה אם מותר לי להביא גוי לעבוד בקרקע שלי, שאני ישראל. זה חפצה. כן, כי אם המצווה היא עליי שלא לעבוד בקרקע, אז אני יכול להגיד, טוב, גוי, אין לו איסור, כי הוא לא צווה על העניין. אבל אם אני מצווה שהקרקע תשבות, לדאוג שהקרקע תשבות, כמו בשביתת בהמתו בשבת, אז ממילא, מה זה משנה אם אני עושה מלאכה, או אני עושה, או הגוי עושה מלאכה? כל עוד שיש מישהו שעושה מלאכה, ועוד שבגוי, זה עוד סברה, שבגלל זה כולי עלמא מודים שאסור להגיד לגוי לעשות מלאכה בקרקע, בגלל שיש לנו כלל שיש שליחות לגוי לחומרה. המגמרא המציע דף א' אומרת שאין שליחות לגוי. אם אני רוצה לעשות מצווה ולשלוח גוי לעשות מצווה, אין שליחות לגוי. אבל יש שליחות לגוי לחומרה. כן? כלומר, שאם אני אומר לגוי לעשות איסור, יש בזה איסור בדבר הזה. כן? זה גמרא בבא מציע. גמרא מציע דף צדיק מסתפקת בדבר הזה. כן. בשבת זה דבר פשוט. בשבת זה הגמרא אומרת בכל מקום, אמירה לגוי שבות. זה איסור של שבות. למה? כי בשבת יש לנו עוד סיבות לאסור. שם הרש"י במסכת שבת דף קמ"ד שם מסביר שני טעמים למה יש איסור אמירה לגוי. טעם אחד הוא אומר, בגלל שהגוי הוא שליח שלך. נכון שאין שליחות לגוי, אבל יש שליחות לגוי לחומרה. אז כמו שליח שלך, אסור לך לעשות מלאכה. יש עוד טעם שאומר רש"י, זה כמו בדבר דבר. כמו שאסור לדבר בדברי חול בשבת, כל שכן שאסור לשלוח גוי שיעשה בשבילי מלאכה. יש עוד טעם נוסף שאומר הרמב״ם. הרמב״ם בהלכות שבת אומר שיש טעם בשבת שאסור להגיד לגוי לעשות מלאכה, כי אם עכשיו אנחנו כל דבר נגיד לגוי לעשות מלאכה, אז כל השבת תותר לנו, לא יהיה לנו שבת. אז לכן זה שלושה טעמים שיש לנו בשבת. בשאר מצוות, האם יש איסור להגיד לגוי לעשות מלאכה או לא, זה ספק בגמרא במציע. שם הגמרא מסתפקת לגבי איסור של לא תחסום, שאסור לחסום את הבהמה בשעת הדישה שלה, האם מותר להגיד לגוי שיחסום את הבהמה בשעת הדישה שלה? אז הגמרא מסתפקת בדבר הזה, והגמרא מסיקה במסקנה שזה תיקו. עכשיו, אם זה תיקו, לכאורה היינו צריכים לומר, באיסור דאורייתא לחומרא, באיסור דרבנן לכולא. אבל זה לא ככה. מרן וגם הרמב״ם פוסקים שאיסור אמירה לגוי אסורה בכל האיסורים, וגם באיסורים דרבנן. הקמה שבאופנים מסוימים, כשאנחנו מקלים בשביעית לעשות מלאכה, אנחנו מקלים על ידי גוי כי זה יותר קל. אבל להגיד לגוי בפשוט לעשות מלאכות בשביעית, צריך לדעת שהדבר הזה אסור. אם אני עכשיו את העתיקה, איזה שוב, בקבלים מהעתיקה?
אני שואל את הגוי אם זה... לא שואל אותו בכלל, לא? כן, עקרונית אפשר לקנות גם ולא לשאול אותו. יכול לקנות גם מתרום. למה? כי בפשטות הפירות האלו הם מגויים. וגם אם זה לא מגויים, זה ספק. ובפשטות אנחנו נוקטים ששביעית בזמן הזה היא דרבנן, וספק דרבנן להקל. אז לכן, אין צורך, גם אם הוא יגיד לך, אתה לא יכול לסמוך על העדות שלו ולעשות מעשה על פי. אשר פיהם דיבר שב, וימינה מיון שקר. כן, אז בגוי גם אין איסור של ספיחים, זה עיקר ההצלה. עיקר ההצלה של פירות שגדלים בשדה של גוי, שאין בזה איסור ספיחים. עכשיו, מה שכן, יש דבר, הלכה שצריך להדגיש אותה והרבה טועים בה. אמנם לדעת מרן אנחנו פוסקים שהגוי יש לו כוח להפקיע מקדושת הארץ, אבל זה רק לעניין קדושת הפירות. מה הדין אם עכשיו אני רוצה לעשות מלאכה בשדה של גוי? מותר לי או לא? דעת מרן מפורש בכסף משנה, פרק ד' מלכות שמיטה, הוא כותב את זה ממש מפורש, בלי שום פרשנות. אדמה שלו בארץ ישראל. אמרנו לדעת מרן, הפירות שגדלים בשדה של גוי, אין בהם קדושת שביעית. אבל מה הדין אם אני עכשיו כיהודי רוצה לעשות מלאכה בשדה של הגוי? מותר לי או לא? אז יש כאלו שרצו להגיד, מאחר והגוי אין בפירות שלו קדושת שביעית, אז ממילא מותר לי גם לעשות מלאכה. אבל זה צריך לדעת שזה טעות. כי מרן כותב במפורש, שגם לפי שיטתו, שפירות אין בהם קדושת שביעית, אבל איסור מלאכה בקרקע של גוי זה אסור. וצריך לדעת איך... גם לקטוף פירות או רק לזרוע ולשתות. הכל. הכל. לקטוף מעט פירות זה מותר גם בשדה של ישראל. אבל לקטוף כמות גדולה של פירות זה אסור. כן, עדיין אין לנו פירות שקדושים בקדושת שביעית, אבל צריך לדעת שאיסור מלאכה בשדה של גוי היא אסורה בתכלית לדעת מרן. הוא יודע שבננות כבר זה שביעית, זה נכון את הרב? בננות וגזר. אני גם ראיתי פרסומים כאלה. גזר איך יכול להיות? כמה זמן לוקח לגזר לגדול? אבל גזר לא גדל עכשיו, בקיץ. גדלים את זה בחרמות. טוב, אני לא יודע. לגבי גזר לא יודע, ולגבי בננות שאני שמעתי. גזר, פנורה, וגדול לחורף. איך? מחילה? בננות של אוצר בדין, כן. בננות יש בהם ספק. בננה זה פרי גבולי בין פרי לירק. אז יש דברים. לעניין קדושת שביעית, אנחנו מחשיבים את זה כירק, וממילא אנחנו הולכים אחר לכיתה, ואז ממילא כבר משעה שנכנס שנה שביעית, יש בזה קדושת שביעית. לעניין ספיחין, אפילו שכל הירקות אסורים באיסור ספיחין, בבננה מקילים, כי טבעה שונה מסתם ירקות. איך? בננה שונה הבאה, יש קדושת שביעית. איך? בננה. אז תלוי מתי יקטפו אותה. אם יקטפו אותה בשנה השביעית, יהיה בקדושת שביעית. פעם, ירקות, גם שנה הבאה, אותו דבר. אפשרי שיהיה בעונה אחת גם פירות של שביעית, גם פירות של שישית. כן, כי אפשר, היום יש מקפיאים, היום יש... הסחורות מגיעים מהרבה מקומות, זה אפשרי. כל חנות זה יכול להיות משהו אחר היום. יש לך חנות אחת פירות הגוי, חנות אחת יותר מכירה, חנות אחת חוץ לארץ. יש, ברוך השם, יש היום שפע. יבול נוכרי, יבול זה. כן. לא, אמרו גם להקפיד על הקליפות. קליפות של בננה? לא. תפוח עץ. תפוח עץ, כן. תפוח, תפוז אפשר להקל. בתפוח עץ, אבל עדיין אין לנו, כן, עדיין אין לנו נפקא מינה. כשיהיה נפקא מינה, תפוח עץ זה יותר חמור. למה? כי יש הבדל בין קליפה שהיא נאכלת עם הפרי, לקליפה שהיא לא נאכלת עם הפרי. כן, אבל מעיקר הדין לא צריך להחמיר בזה. יש, אני יודע שיש מחמירים, אבל מעיקר הדין לא צריך להחמיר בזה. בסדר, זה כמו שאמרנו, שצריך לדעת שיש איסור לישראל לעשות מלאכה בקרקע של הגוי. וזה, הנקודה הזאת צריך לשים לב, כי זה אחד הבעיות הגדולות שיש לנו בהיתר המכירה. היתר המכירה, אחרי כל הפלפולים, המכירה תופסת, לא תופסת, לא משנה. דיברנו על זה בעבר, אולי נדבר גם בעתיד, אבל אחד הבעיות שיש, שיש הרבה יהודים שמוכרים את הקרקעות שלהם לגוי, ואחר כך עושים מלאכה בתוך השדה. עושים מלאכה בעצמם. אז זה דבר שצריך לדעת שהוא חמור. או אפילו אם יגידו לגוי, יקחו את האילנדי ויגידו לו לעשות מלאכה בשדה שלהם, גם זה אסור לו. למה? כי כשם שאסור לו לעבוד את השדה, אסור לו להגיד לגוי,
לעבוד בשדה. יש לו פועלים תאילנדים, אז זה לא פשוט. אז הוא לא יגיד להם מה לעשות. איך? יש לו פועלים תאילנדים, הרי כל החקלאות היום יש פועלים. בסדר, זה מה שאנחנו אומרים, שהדבר הזה... הוא יסיעו אותם לכמה שנים. כן, אז הדבר... שנה שלמה יגיד להם אל תעשו כלום. אני חינמי, לדעת מרן הדבר הזה אסור. כן, לכן אלו שעושים יותר מחירה, הם סומכים כאן על שיטות שהם לא נפסקו להלכה. רק התירו להם את זה, הוא התיר את זה, כי יש לו הרבה נימוקים. למה? למה הרב בכל זאת התיר את זה? כי אם אתה לא תתיר להם את זה, מה יקרה? כל השוק יעשו בלא זה, יפה מאוד, אז הרב העדיף שעל כל פנים יעשו כמה שפחות איסורים. כן? כי יש גם פוסקים שחולקים על דעת מרן, אנחנו פוסקים כדעת מרן. יש פוסקים שחולקים על מרן, אז ממילא הרב אמר לפחות נקל מעליהם את האיסורים. אבל מי שיש לו קרקע בשדה, כן, מה נפקא מינה? שגם צריך לדעת, שאם יש לו שדה והוא רוצה להביא גוי לעבוד בשדה, אפילו שהוא מכר אותו לגוי, הדבר הזה איסור גמור, לדעת מרן. אבל יש מבחינים בין מלאכות דאורייתא למלאכות דרבנן, שבית רבנן כן עושים. נכון, אבל זו פשרה שהיא לא כדעת מרן, כי דעת מרן לא ככה. גם בדרבנן? כן, מרן לא חילק בדבר הזה. עוד פעם, יש פוסקים שחלוקים על מרן. אנחנו, בכל מקום, אנחנו פוסקים כדעת מרן. אז לכן, לכתחילה ודאי אנחנו צריכים לעשות כדעת מרן. אבל כמובן, אם עכשיו יבוא חילוני, מה נעדיף שיעשה? שיעבוד בשדה שהיא של גוי או בשדה שהיא שלו? נעדיף שימכור את זה לגוי ויעבוד בשדה של גוי. אנחנו מקלים מעליו את האיסורים. אבל להגיד שזה חלק, זה לא חלק. רק מה שצריך לדעת, שאחרי הכל, כן, עם כל הצער שיש הרבה יהודים שעובדים את השדה שלהם בשביעית, הפירות לא נאסרים לאכילה, כן? לכן, מי שסומך על יותר מחירה וקונה פירות, אפילו אם הוא יודע שעבדו בשדה הזה יהודים, הפירות האלו לא נאסרו באכילה. יש אמנם פוסקים שמחמירים בזה, אבל רוב הראשונים סוברים שהפירות האלו לא נאסרו באכילה, וכך גם דעת הרמב״ם שאנחנו פוסקים כמותו, לכן בדיעבד הפירות האלו מותרים באחר. צריך לעשות רומות מעשות או לא? צריך לעשר? אז אמרנו, אם היהודי עשה את גמר המלאכה, צריך לעשר, בלא ברכה. אבל אם הגוי עשה את גמר המלאכה, היום רוב השדות הגויים עושים גמר מלאכה. הם קוטפים ומכלים. מסדרים, אז ממילא במקרה כזה, הפירות האלו גם פטורים מהפרשת רומות ומעשות. כשהיה את הוויכוח הזה בין מרן למבית, האם פירות של גוי קדושים בקדושת שביעית או לא, אחד הטענות שטען המבית כדי לחייב את הפירות האלו בקדושת שביעית, הוא אמר למרן כך, אמר לו, מה יהיה עכשיו הדין אם יהיה יהודי שהוא לא הפקיר את הפירות של השדה שלו? כן, הרי יש מצווה בשנה השביעית, כל אחד שיש לו שדה עם פירות, להפקיר את כל הפירות שלו, כן? אין חובה להפקיר את השדה, צריך לשים לב. אדם לא צריך להפקיר את השדה, רק להפקיר את הפירות שיש לו ברשותו. אז ממילא, עכשיו יבוא ישראל שלא הפקיר את הפירות שלו. הוא גדר את השדה כמו שצריך, שם זעקות, שם מצלמות, אין יוצא ואין בא. מה הדין של השדה הזאת? האם יהיה חייב להפריש תרומות ומעשרות או לא? אומר המבית, צריך להיות הדין שהשדה הזה יהיה פטור מהפרשת תרומות ומעשרות. למה? כי התורה, למה? כי המבית סובר שהתורה היא הפקירה את השדה שלך. לא אתה צריך להפקיר את השדה שלך. זה נקרא בלשון הגמרא, הפקעת דמלכה. התורה הפקירה את השדה שלך. אז ממילא אומר המבית, כמו שישראל שיש לו שדה והוא לא נהג במנהג הפקר, בכל זאת התורה הפקירה את השדה שלו, וממילא השדה שלו פטורה מהפרשת תרומות ומעשרות, אז ממילא גם גוי, אפילו שהוא לא מצווה על מצוות השמיטה, בכל זאת, כל הפירות שלו, אין בהם, יש בהם קדושת שביעית, וגם ממילא חייבים להפריש תרומות ומעשרות. זה כך דעת המבית. מרן אומר לו, לא, גם בזה אני חולק עליך. אומר לו מרן, אני סובר שבאמת הנה חינמי. שדה שיש לישראל, והוא לא הפקיר אותה בשביעית, היא חייבת בהפרשת תרומות ומעשרות. כך דעת מרן בשו"ת אבקת רוכב. אז יוצא לנו כאן נפקמינה גדולה להלכה בין מרן למבית. חוץ מהנפקמינה, אם יש קדושת שביעית בפירות של גוי או לא, יש לנו נפקמינה מה הדין שדה של ישראל שהוא לא הפקיר אותה בשביעית. הוא מצפצף, הוא לא אכפת לו מההלכה.
הוא החליט לגדור את השדה שלו, אף אחד לא נכנס. האם השדה הזאת היא הפקר או לא? זה שתי נפקמינות, כן? קודם כל, האם מותר להיכנס לקחת מהפירות? לדעת מרן, אסור לך להיכנס לקחת מהפירות, למה? הפירות האלו הם גזל. כל העוד שהבעלים לא יפקיר, זה לא הפקר. זה לא שהתורה הפקירה את זה בלי רשות הבעלים. התורה ציוותה את הבעלים להפקיר את הפירות. אם הוא לא קם מיוזמתו והפקיר, הפירות האלו הם לא הפקר. ועוד דין לדעת מרן, שחוץ מזה שהפירות האלו אסור לקחת מהם, אם בכל זאת אדם לקח מהפירות האלו, או אפילו הבעלים עצמו, שהוא קטף את כל הפירות האלו, לדעת מרן, הפירות האלו חייבים בהפרשת תרומות ומעשרות. כן, שימו לב, אפילו שהם גדלו בשדה של ישראל בשביעית, ויש בהם קדושת שביעית, בכל זאת הפירות האלו חייבים בהפרשת תרומות ומעשרות. למה? אומר מרן, כל מה שפטרנו פירות של שביעית מתרומות ומעשרות, זה בגלל שזה הפקר. אבל אם הפירות האלו הם לא הפקר, כי הבעלים לא הפקיר אותם, ממילא הפירות האלו חייבים בהפרשת תרומות ומעשרות. לא, לדעת מרן לא. לדעת מרן, אדם מצווה להפקיר את השדה שלו. כל עוד שהוא לא הפקיר את השדה שלו, השדה היא לא הפקר. זה דעת מרן. להלכה, אנחנו אמנם פוסקים כדעת מרן, אבל מאחר שדעת המביט לא כך, אנחנו אומרים ספק ברכות להקל נגד מרן. לכן אם אדם יש לו מציאות כזאת של שדה שהישראל לא הפקיר אותה בשביעית, הפירות האלו לחומרה מפרישים תרומות ומעשות. אבל לברך, לא מברכים על הפרשת תרומות ומעשות. אם לא הפרשת, עברת לזה של התורה או מה? לא הפרשת, אתה אומר, אם אני כבר לא מברך, כנראה לא צריך. אז לא הפרשת. האם גם כאן אתה עובר... לדעת מרן, אכלת פירות תבל. ולדעת מרן, מרן. לדעת המביט, לא עברת? לא עברת שום איסור תבל. למה? כי לדעת המביט, התורה הפקירה את הפירות שלך גם בלי שתרצה. וממילא זה נפטר מהפרשת תרומות ומעשרות. צריך לדעת, רק אני אומר, להלכה, מי שמקל בדבר הזה יש לו על מה לסמוך. למה? ולמה? כי מרן, בלשונו, הוא לא אומר את זה בצורה ודאית. הוא אומר את זה בלשון של אם תמצא לומר. עכשיו, חוץ מהוויכוח הזה, יש לנו עוד בכלל מחלוקת, מה הסיבה שפירות של שביעית פטורים מהפרשת תרומות ומעשרות? האם זה בגלל שהשדה יפקר, או האם בגלל שיש גזירת הכתוב שהפירות של שביעית פטורים מהפרשת תרומות ומעשרות? לא בגלל שהם יפקר. יש בזה מחלוקת בראשונים במסכת ראש השנה דף י"ד שם. ואז ממילא יש לנו כאן ספק שקל לפטור את הפירות מתרומות ומעשרות. ספק אחד, אולי התורה פטרה מתרומות ומעשרות את כל הפירות של השביעית, בין הפקרת בין לא הפקרת. ספק שני, גם אם תגיד שזה בגלל שצריך להפקיר, אולי התורה הפקירה גם בלי שתרצה את הפירות. אז ממילא יש לנו ספק סיכה שמעיקר הדין לא צריך להפריש תרומות ומעשרות, אבל גם אם אדם רוצה להחמיר ולהפריש תרומות ומעשרות, לא יברר. הרב, אולי אנחנו מבחינת עניין שדחים לאדם, כן, החליטו שהשדות הפקיר, גם מי שרוצה או לא רוצה, הוא לא מבין, אבל הבית דין יפקיר לו. כן, זכין לאדם עושים רק זכין לאדם ולא מאדם. ככה קצת החושן אומר. כן, לכן, יש פוסקים שאומרים שאם עכשיו בעל הבית לא נמצא בבית שלו, זה נפקמנה בעיקר לבעלת הבית. אם בעלת הבית לא נמצאת בבית, והיא עכשיו, יש לה עיסה שעומדת בצד, ולא יפריש ממנה חלה, וצריך להכניס לתנור כדי שלא תתקלקל העיסה. מותר להפריש חלה בלא דעת הבית, בלא דעת בעלת הבית, לכאורה היינו אומרים, זכין לאדם שלא בפניו, בפרט שהיא רגילה להפריש. אומר קצת החשן, וככה מסכימים איתו כמה האחרונים, שלא כך. אומרים, למה זכין לאדם שלא בפניו, הכוונה אם אתה מזכה לו איזה חפץ, מזכה לו איזה זכות שאין בה שום חובה. אבל כאן אתה לוקח ממנו חפץ ועושה לו זכות. זה כבר לא זכות גמורה. אתה לוקח ממנו ונותן לו? אל תיקח ממנו, אל תיתן לו, זה לא זכות גמורה. ממילא בזה לא אומרים זכין לאדם שלא בפניו. כל שכן כאן, שיש אנשים שעדיפו לקחת את הפירות לעצמם, לצערנו, יש אנשים שהם לא רוצים לתת את הפירות האלו. אז זה, תגיד זכות ותקפה עליו לתת, זה לא זכות גמורה, ובזה לא אומרים זכין לאדם שלא בפניו. זה כן? דבר שמו שיגל ביישוב אחד יש רב, שהוא אמרה דעת רע, והוא יכול להגיד כל האדמות של היישוב,
זה לא אפשרי, זה לא אפשרי, ודאי שזה לא אפשרי. במכירת חמץ, יש בזה מחלוקת גדולה בפוסקים, אם אפשר לעשות מכירה בשביל כאלו שהם שוכחים, כן? לא בשביל כאלו שהם מזדים. כן. ושמה, בגלל שזה איסור חמור של קרת ועוד כמה סיבות, וגם יש עוד חולקים על קצות החושן, לפעמים מצרפים את זה כדי להקל. אבל זה לא חלק בהלכה. איך? בחנויות, שבעל החנות לא נמצא בחוץ לשחר, כן. אז הרב של היישוב יכול כאילו לא לעשות את ה... מה לעשות? מכירת חמץ? את המכירה. לא, אז עוד פעם. לא דעתו. אז עוד פעם, הרבנות, אני חושב שהיא עושה, מזכה מכירת חמץ לכאלו ששוכחים, כן? אבל שוכחים על זה רק בשעת הדחק גדולה ובדיעבד גדול, וגם צריך לזכור שאיסור של חמץ שעבר עליו בפסח הוא איסור קל מאוד. כן? זה אמנם איסור דה רבנן, אבל הראשונים כותבים שמאוד מקלים באיסור הזה כי זה כנס דה רבנן. זה לא סתם גזירה של חכמים. אז מי מלא מקלים בו? זה הרבה יותר קל מאיסור של פירות שביעית או תרומות ומעשות וכיוצא בו. וגם זה שם המקלים בשעת הדחק גדולה בהפסד גדול מאוד. שלא סומך על יותר מכירה. כן. הוא יכול לאכול מהפירות של יותר מכירה, כי אין איסור לאכולם. לאכול אותם ופשטות אין איסור. יש מחמרים. אז למה יש את כל הגבלות? למה יש כאלו שמחמרים? אז כאן. להלכה אין איסור לאכילה. אז אנחנו אמרנו שמה שאנחנו פוסקים להלכה, אבל יש דעות בפוסקים שכל פרי שגדל באיסור, אסור גם לאכול אותו. אז מי אולי יש כאלו שמחמרים כדעות האלה, וחוץ מזה, יש כאלו שאומרים, נכון שאין איסור לאכול את הפרי, אבל אתה מסייע כאן לאנשים לעבוד בשדה שלהם. כשאתה קונה את הפרי, את הפרי שהוא גידל בשדה שלו, אתה מסייע לו לעבוד בשביעי. זה איסור, זה איסור. זה לא איסור גמור, אבל מי שמחמיר, יש לו כאן צד של חומרה. כי אם אנחנו בבעיה, יש המון פירות שירקות. נכון, אנחנו כאן הסברנו את הצד להקל, אבל אם תרצה נמסור שיעור להסביר את הצד שמחמירים, אז גם להם יש צד בעניין. ירקות, כן. זה העניין הכי חמור בעניין של יותר מכירה, זה ירקות. לגבי פירות, זה יותר קל. אם זה יקר מאוד, הפירות של... הפירות זה הרבה יותר קל, לפחות בדיעבד, יש מי שקונה, ודאי שיש לו משהו שיסמור. כן, הרב עדי כנראה מתיר את זה גם. כן, הרב מתיר אפילו לך התחילה. בסדר, אז הכל מוכיר. אמן, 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 אמן,